שלום חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. הסרטון השני כבר, ואני גיא, הערוץ הוא בעצם של יאיר, וכל הזמן באים אליו ילדים לעשות איתו עוד סרטונים. עכשיו אנחנו מסתכלים על העדכון במשחק פורטנייט. גו! ראיתם את הפסל? הפסל! הפסל, שינו את הפסל, על הפסל יש לו של הלואוין, מה זה? של זהו. של דעת. כן, או של דעת, וגם שם, לא! נראה לי עשו עדכון לכל ה... אז אני בהלואוין הקודם. תראו, שם פשוט גז ענקי באמצע העיר. בוא נראה לי איזה אזור מלא בהלואוינים. אני רוצה ללכת קודם לאיירון מן. וואו, מה זה? אחר כך גם נראה עושה משחק ואז נעשה גם את המוד החדש שיצא. מעניין אם יש את הנשק המסור, כי ראיתי שהוסיף אותו. מה זה? יש לנו ערבי בשרת! יש לנו ערבי בשרת, מרוסים. מרוסי גם. מה זה? איפה הצ'סט? הנה. לא מצאתי אותה. וחקלאי? יש! חקלאי. לא, זה מטורף. זה יותר טוב מאינסוף שוקויבים. רגע, לא ניסית את הרגליים? זה בין האייטמים הכי טובים בכל המשחק. או! ראיתם? נדמה לי שהיה לי משימה, רגע. לא ליצור. בוא נראה. כן, יש משימות. כן, אבל זה משימות מיוחדות. טוב, ולהראות ליאיר כמה מטורף האיירון מן. עכשיו בוא נלך אל הדלת, גם זה מעניין. גם שם ראיתי יש מישהו, נלך לדלת ואז נלך לשם. אחר כך גם ליאיר יש משחק שלם איתו. ויש עוד משהו אפילו מטורף יותר שנראה לי יאיר לא מכיר. וואו, רעש. ניר, למה יש לך חצי מהמפה ש... יש לך חצי... זה עושה לי... יש לך מישהו? טוב, הוא היה פרוט. ניר, אתה גם תראה את הדברים החדשים? אני רוצה לעשות את הטריק הזה שעושים עם זה. וואו! עכשיו אני אלך עד כזה. כן, מה זה? עשו לו דלת. אפשר לחשוב את זה? אוי, התקדמות. וואו. נראה איפה אתה נוחת במשחק שלך. בין החדשה, כי... או רגע, מה עשיתי? ניר, ניתקתי את ה... שיט. נראה לי המזגן טיפה השתגע. אוקיי, יש כאן מקום חמוד כזה. עכשיו אני אלך אל עיר הלואוין. לא, גם שם יש הלואוין. שם זה נראה הלואוין יותר רציני. אני אלך את זה. כן, אני אלך להלואוין הזה. גם יש לי את האיירון מן שיאיר לא יודע כמה מטורף זה. רגע, במשחק הבא אתה נוחת באחד מהאיירון מנים? ברור. אני יכול לצאת לך גם את האיירון מן השני שיש לו אמבו. ואם יש לך את האיירון מן השני ואת זה, אתה יכול באמצע שטף לעשות מהלך שמוריד 90 ויש לו טווח ענק, זה מטורף. אם אני אציג את זה ברבע. כל מקום חדש יש תראה של זה, של הלואוין. לא עוד מעט, כאילו, אצלם כבר הם חוגגים את הלואוין. או זה הפיסטול הזה שנסתובב אותו. נראה לי תעשה יותר טוב, נשק עם איימבוט שמוריד טיפה או זה? אבל זה עם איימבוט. אוקיי, אני רואה שם קרבות, מעניין. כל זה הלואוין. השקיעו בהלואוין. מה הוא מוכר? מטאטא! לא, אבל אין מספיק גולד. מישהו עם דפק. יש דפק! נראה בי הרבה!
קיר. עכשיו, בנגיר, למה אתה לא אומר מה אתה עושה? לך לשם, לך לשם. עכשיו אני לוקח את הרעיון ובודק כמה זה עושה. אני אומר שייתן לך את הפרופות, את זה השני. לא, ייתן לך גם את השני יותר. למה אתה עכשיו לוחץ על מלא כפתורים? כן, לא לקחת לוד, לא לקחת כלום, תתפנה קצת על הלוד. ניתן לו את הנשק החדש של איירון מן, זה נשק מטורף. טוב, אני מחבר את השלט. אוקיי, הוא מחבר את השלט. יאיר, אבל הנשק הזה בתור יער, עדיף לך לשמור את האיירון מן, אני אומר לך, זה נשק שיורה די לאט, אבל הוא מוריד טונות. אני מכיר את זה. הוא כבר היה לי את הנשק הזה, טוב, לאן אני אלך? אתה יכול ללכת לעוד איירון מן ולקוות, נכון, יש לך חביב. אתה יכול ללכת לעוד איירון מן ולקוות שייתן לך את הפרפות, שזה הדבר השני שלו. פחות טוב. כן, אבל הוא לא ממש. אני אומר לך איפה יש את האיירון מן שלו. לא, לא שם, לא, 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 לא. לך לשם, לך ל... לא, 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 אתה דוחק, אתה דוחק. לך למעלה. לך למעלה. לא, תראה, לך קדימה. לא, למוזיאון של המכוניות. איפה זה? תן לי שמה עכשיו. סמן כאן. אוקיי. עכשיו יאיר הולך אל ה... יאיר הולך אל היום השני, כדי שישחק עם הרכבת. יואו, גם הרכבת, זה הרכבת, יאיר! הרכבת בצד שמאל, תסתכל על זה טוב, היא נראית שפה בטירוף. איפה היא? היא במפה, תראה. אבל אני לא רוצה... היא הייתה כחולה כזאת. וגם שינו את השלט, מה זה? נייטרוטון נראית שונה. למה אתה לא שם את זה ואז אתה שם את השוקויבים? כמו שאני עשיתי, שזה עושה הרבה יותר מטורף. רגע, זה שיתופים פייב נייט את פרדי. זה נראה קצת כמו השלט שלהם. לא יהיה, תאכל כזה ואז אפשר לשים את הסגול. תוכל לשים את הסגול לכיוון שאתה רוצה. זה מטורף. הנה, הגעת. עכשיו אתה צריך לקוות שלא פתחו לך את התיבה. אני רואה שיש שם תיבה אחרת, אז כנראה שלא פתחו לך. לא פתחו לך. איפה זה? למעלה. למה יש לך שלוש ימים? עכשיו אתה צריך לקוות שיש לך את הידיים. עכשיו יש לך את זה לשבילים בחיתים. לא, אנגליה. רגע. גם שינו את המסתר... יאיר, יש שם בוט, לכי לבוט. אולי זה בוט של הלואוין. בוט, יאיר, יש שם בוט. איפה? בביטן הזה, אתה רואה את הביטן? יכול להיות שאמור להיות שם, כן, המוכר בוט של הקפטן אמריקה, אבל בטח שינו אותו. יש הלואוין. כן, בטח ראש לארץ. לא, זה קפטן אמריקה, אבל בוא נראה, אולי הוא מוכר משהו אחר. לא, תשינו אותו. יאיר, למה אין לך גולד? אני לא משחק הרבה. אבל אני לא משחק הרבה, ממש לא יכול. לא, תיסע לעיר הזאתי, לא, תיכנס למאפ. תיסע לכאן. לפה? לא, לנהר האדום. כן, לכאן. כן. נכון. זה פה. רגע, לך קודם כלל. רגע, אם אתה נכנס, מה קורה? תרד רגע. תחליף נשק.
בוא לשם דחוף, עוף לשם, עוף לשם, עוף לשם, עוף לשם. אתה יודע מה זה אומר בכלל? לא, זה לא משנה, עוף לשם. זאת שם הקנה של איירון מן. אתה יכול להשיג שם את הידיים. תשבו. הייתי עוד חוץ השידור הקדוש. השידור הכי טוב בכל המשחק. כל פורטנט, כל המשחק באמת זה. לא. הולכים לשם. לא, אז עדיף לך לברוח. אתה רוצה אתה לא נותן לו? ברור. זה הראשון בכנסת מטרה. מה לך? אז זה היה סרטון, מקווים שנהנתם וביי.